אמרת עמק חפר, אמרת כפר ויתקין. ראשון המושבים וגם הגדול מכולם. ויש לי גם זיכרונות אישיים מכפר ויתקין. כשהייתי נערה במלחמת השחרור, ילדה בעצם, היינו מפונים מהמושב כפר הס, בו גדלתי, לכפר ויתקין, כי היינו מותקפים מדי פעם על ידי ערביי טירה, הכפר הערבי השכן. אני ממש זוכרת את המסעית שלקחה אותנו בלילה לאולם הגדול בכפר ויתקין. היו מפזרים אותנו למחרת למשפחות, והקנאה על נחל אלכסנדר שיש להם ממש בערה בנו. זה הזיכרון האישי שלי. אבל לאן נעלמו הפרות וההודים? והריח, לאן נעלם הריח? מסתבר שהם הוגלו מחוץ למושב, ואיתם גם הריח. מסתבר שעמק חפר צופן לנו הרבה הפתעות. בפינה נסתרת מתחבא לו עץ ענף ששורשיו בוקעים מתוך סלע. בכניסה לקיבוץ גבעת חיים מאוחד יש אנדרטה על סיפור שמעולם לא שמעתי עליו. זה סיפור על נקמה ועל נקמת נגד. הבריטים מנעו כניסת אוניית מעפילים, הפלמחניקים פוצצו כתגובה משטרה בריטית, הבריטים עשו מצור על קיבוץ גבעת חיים, מאות אנשים מהסביבה באו לעזור, והבריטים ירו.